great to meet you. Der Hallo Martin Gashmoo. Der Kiss im Haus אתי תלשי דו יו, פעם פעם זה החיים בקט בשמחה ובאושר סתם, סתם שיהיה לכם ילד תומך מאוד למי? לאור וגול מי אלה? ג'ילטין וגלונה ג'ודי ג'וסו מהונה כן, בסדר טוב, ערכת נגיד לכם מאוד שמח מי מיכן? ויכן? ומזל טוב, ואוהבים אתכם ואור אחרי זה, בסדר? כנסי בלידי! מה זה? אור, אם אני צריך לוחה איתך גל, לא אישי, גל סתם גל? זה כן אישי מזל טוב! מזל טוב! מהממת באורח חתיך, שיהיה לכם המון המון מזל טוב, שתהיו בריאים ומאושרים ושהכל יהיה טוב, וזהו, אני אוהבת אתכם. מזל טוב, מזל טוב אור ושחר. אוי, גדולה ממני. איזה 17? חרת 17. ואור, מזל טוב. חדשה לגשר, לגשר. מזל טוב, גל, גל! דיגי דן, דיגי דן, דיגי דן מזל טוב לעבור, אני בדרך למולד אצלכם ביי, אני ממהרת לילי, מצטערת שאיחרתי, היה לי מלא זה, את יודעת אני אוספת את דנה, ילד המלא מולדת וואו! דיגי דן וואו! אני רואה את הצורה! דיבק, חיפשתי מתנה מזל טוב לעבור זה בטלוויזיה! זה בטלוויזיה! וגל, המון המון מזל טוב, אני אוהבת אתכם מאוד, שתזכו רק לאושר, הרבה שמחה, בריאות, גם את זה. אור וגל שמממים, שיהיה לכם הרבה הרבה מזל טוב. שיהיה לכם תמיד הכי שמח בעולם. אנחנו מאוד שמחות שהכרנו אתכם, את שניכם. אתם חברים מדהימים. פשוט מדהימים. מדהימים, ואנחנו רוצות לאחל לכם. שיהיה לכם. אושר! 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 מקומות שאהבתם את הסרטון, השקענו בו מאוד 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 אוהבות אתכם אוהבות אתכם גם אתכם, כן מצטות עליכם בזאת אני מכריז על יום הולדתכם ה-16 וה-17 מזל בוא בוס! כן, תוכל מדענה. המשימה הוא שלמה. Little cowboy. מזלת לאור וגיא וגיא! זה מניאדה מזל טוב! אור וגיל? אני לא בן כמה שנה נשאר בגן, תגיד את זה אחר יאללה ביי, בוא